ערב טוב, שרה. ירדנה, האם ציפית להצלחה כל כך גדולה של השירים הצועניים שלך? האמת? לא. תמיד כשקורה לי דבר טוב, אני בפאניקה, ואני חושבת שזה בטח מזל רע. אבל האמת שהיום יש בכלל נטייה לכיוון הדברים של שנות ה-60. יש איזושהי התרפקות על מוזיקה כאילו לא עכשווית, פחות מתוכנתת. ואולי זה חלק מן הנטייה הזאת. האם נכונה השמועה בדבר הופעה שלך על הבמה במופע באווירה צוענית? נכונה השמועה. אנחנו באמת מתכננים מופע, ושרי, תחזיקי לי אצבעות. בהחלט. ובכן, במקום הראשון, שיר שכתבו אהוד מנור ויהודית רביץ, כשהצועני אוהב. ירדנה ארזי, בבקשה. מוצאתי פשעה